וואו, אני חושבת שזה חלום. חלום אולי מאז שהייתי קטנה ממש, רק שזה פשוט לא היה אפשרי. האופציה שנפתחה בפניי שיש דבר כזה שנשים יכולות לכהן בתפקידי הובלה רוחנית, זה עניין של... הייתי כבר גדולה, כבר אולי בגיל 30, משהו כזה, שנחשפתי פעם ראשונה לדבר שיש אופציה כזאת, לא להיות רק אשתו של הרב, אלא להיות הרב בעצמו, להיות המקום הזה שיכול לתווך בין השמיים לארץ, בין המילים למעשים, בין הדברים שנראים לפעמים קשים, כמו מצוות, מעשיות, לבין אורח חיים שדרכיו דרכי נועם ונתיבותיו, נתיבותיה שלום, בין המציאות שבחוץ, הישראלית בעיקר, לבין החוויה שלי הפנימית על כמה התורה הזאת מתוקה וכמה לאלוהים מגיע נציגים או נציגות טובים. תורה, אני רק מדברת על זה, זה מרגש אותי. זה מרגש אותי שיש לנו, שאנחנו בדור כזה שזה אפשרי בכלל. והלוואי ואני באמת ככה אהיה ראויה להיות במקום הזה. זה מקום ענק. כי זה באמת בא לי מהבטן. זה בא לי מהלב, זה בא לי מהבית. ולאנשים ולנשים שאני אהיה המקום הזה בשבילהם, להביא להם את דבר האלוהים, להביא להם את התורה של הימים ההם, אבל בזמן הזה.